שלום לכולם, יש לנו פתיחת תיבה מטורפת שיש בטוח לג'נדרי ועוד בחירה. בוא נקבל משהו טוב. אוקיי, הלאה, ניקח את זה. הוא יהיה פיקים. אוקיי, ניקח אותו. וואו, אדיר. יאללה בומבר. אוי, בלון יש. יש. זה טוב. ולג'נדרי חברים. ניקח את זה. יאללה, משהו טוב. למברג'ק. אוי. טוב. רגע נייט. סבבה. ויש לנו כאן מחר פתיחת תיבה. וזהו. יאללה, ביי.